ממלא מקום ראש מועצת עוספיא, ארקן אבו רוקון, בכמה מילים על מה שקרה היום, יום אסון, וזה עוד לא הסתיים. אנחנו כבר 10:30 בלילה וזה רק עוד בהתחלה. תראה, אחסן, אין ספק שזה אסון לאומי. זה לא רק בעוספיא. אנחנו, ראשית, אני רוצה להשתתף בצער כל המשפחות, כל מי שקרה לו אסון באירוע הזה. אני גם רוצה לאחל לפצועים החלמה מהרה. זה אסון לאומי, כמו שאמרתי. עוספיא, למרות שזה התחיל אצלנו פה בכפר, אבל זה מהר מאוד התפשט לעוד מקומות, טירה, בית אורן וכל מה שיש פה באזור. צר לי שאני משעות היום אני רואה רק שחור בעיניים ורואה עשן ואש. חבל, חבל על העצים, חבל על הנוף, חבל על כל מה שקרה שם. זה פשוט משהו שלא יאומן, זה מצב קשה מאוד. קרה היום פה אסון, ואסון לא פשוט. בוא נדבר על החלק שלכם כמועצה מקומית, ואתם לקחתם חלק בהתחלה. תראה, בשעות הבוקר מאז תחילת האירוע אנחנו היינו בכמה מוקדים איפה שהתפרצה והתלקחה האש. ראש המועצה, צוותים של המועצה, מנהלי מחלקות, חברי מועצה, היינו בכל נקודה והגענו לכל מקום. שאפנו מספיק עשן היום, רצינו להיות מאוד קרובים לאירוע, לנסות לתת את התחושת ביטחון, לנסות לסייע ולעזור ככל האפשר. ומלפני בערך משעה חמש אנחנו כבר לא בחפק שהיה התמקם איפה שהתמקם, אלא אנחנו נמצאים פה במועצה עם היערכות מאוד מאוד רצינית. ראש המועצה הצטרף לחפק באוניברסיטת חיפה יחד עם ראש הממשלה. אני הגעתי לכאן, כינסתי ישיבת חירום של מליאת הרשות, הזקתי את מנהלי המחלקות, הזקתי את כל רוב עובדי המועצה. אנחנו עשינו חלוקת תפקידים. הישיבה השתתף בה נציגות מטעם שר הרווחה, סגן מנהל המחוז, השתתף בה נציג ממשרד הבריאות, ממטה החירום בחיפה, ממקורות רשות המים, כל הרופאים כמעט מכל המרפאות בעוספיא השתתפו בישיבה. למה הייתה הפסקת חשמל? לפי מה שקיבלנו דיווח, הייתה פגיעה מאוד רצינית בקו מתח גבוה שמוביל חשמל לכפר, וזה גרם להפסקת חשמל הרבה זמן. המון זמן. לא קל לבצע עבודות בתנאים שנמצאים כרגע. אתה מכיר, אתה היית בשטח, ביקרת במקומות, קשה מאוד לבצע עבודות. מלפני שעתיים חזר החשמל לחלקים בעוספיא, לא לכל הכפר. למרות שאנחנו נערכנו עם גנרטורים חירום, נערכנו להפעיל את המשאבות מים, נערכנו להפעיל את המשאבות ביוב. ההיערכות שלנו היא מלאה, בשיתוף עם פיקוד העורף, בשיתוף עם כל הגורמים ששייכים לדבר. אבל בהדרגתיות יחזור החשמל לעוספיא, אני מקווה במהלך הלילה, ואני מקווה שאנחנו נתגבר על המצב שאנחנו שרועים בו כרגע. עכשיו, ראש המועצה דיבר על 35 משפחות שפונו, בעצם לאן פיניתם אותם? תראה, באתר מכיר אתה, אנחנו בני כפר אחד, ופינויים אצלנו לא מתבצעים מחוץ לכפר, אז אנחנו פינינו את המשפחות איפה שהאש ממש התפשטה והתקרבה מאוד לבתים, וראינו מצב שמסכן את התושבים, אז אנחנו פינינו אותם לשכנים ולקרובים, ואנחנו במעקב צמוד. הן לשכת הרווחה בעוספיא, פסיכולוגים, מרפאות, אנחנו ערוכים, מוכנים לכל מצב. אתה רואה, המועצה כרגע פתוחה, אנחנו הכרזנו על מצב חירום. 24 שעות ביממה המועצה תשרת את האזרח עד שהמצב הזה, ואני מקווה שמהר מאוד, יחלוף. אנחנו כרגע בצוותים, גם חברי מועצה, אני גם נמצא בחפק עד הבוקר היום פה במועצה. אנחנו עם שני טלפונים חירום, אנחנו הוצאנו כריזה בכפר, רכב שהסתובב בכפר והודיע לתושבים על שני טלפונים, מספרים חירום. אנחנו מוכנים לתת מענה לכל דבר, הן מבחינה בריאותית לאנשים, הן מבחינה של לספק דברים למקומות שאי אפשר להגיע אליהם. רכבים גם של המועצה ערוכים פה. אנחנו בכוננות מלאה 24 שעות החל משעת האירוע. ארקן, בואי נדבר רגע על הפצועים, על מפקדת תחנת חיפה, וחלק גדול מההרוגים הם דרוזים. צר לי על כל מי שנפגע, צר לי גם אם הן אם הוא דרוזי או לא דרוזי. אנחנו כולנו עם אחד ונמצאים במדינה אחת. אני כאוב וזה חורה לי לשמוע. המידע הוא עדיין לא מדויק, אחסן, אתה יודע, במקרה של שריפה
קשה מאוד לזהות מי ומה, אני לא יודע כמה, לא יודע במה מדובר, אני יודע שמדובר פה בהערכות של 15 ו-20 ו-22 וכל פעם יש מספר אחר. אני מאחל באמת שזה יהיה דברים לא סופיים, כמה שפחות נזקים מהסיפור הזה. זה סיפור לא קל, זה עניין לא פשוט. אני יודע שישנם גם בין החבר'ה שלנו, הכאב הוא כאב לאומי. אני משתתף באמת, זה לא שייך אם זה דרוזי או לא דרוזי. אני מאוד מאוד מקווה שלא יהיה כל כך הרבה נזקים, אבל אתה יודע, התוצאות לא יוצאות לשטח מהר מאוד. כרגע זה דיווחים ותקשורת, אנחנו מחכים עד שאנחנו נשמע את הדברים המדויקים ואת המידע הסופי המדויק. אותו אנשים שפונו מהבתים, הם לא יחזרו הלילה לבתים? תראה, אנחנו לא רוצים לקחת את הסיכון, אתה יודע, זה עשן, וזה אנחנו בין היתר גם כשישבנו פה עם הרופאים, אנחנו גם הוצאנו עוד פעם את הכריזה לכפר, ואני גם בהזדמנות זו, אני מאוד מבקש מכל התושבים כמה שיותר להיות בבתים. תראה, לשאוב את העשן הזה זה לא פשוט, זה ללא חמצן, אנשים יכולים, יש חולי אסתמה, יש הרבה מחלות, וזה מסוכן, והעדיפות היא להישאר בבית, כמה שיותר להשתדל להסתובב ברחובות. המצב לא נוח, לא נעים, ואני מעריך אולי במהלך הלילה הזו, אתה יודע, נכנס הרבה עשן לבתים, אז זה לא נעים שם, אז אולי במהלך מחר, במהלך היום, אנחנו, אנשים יחזרו, המשפחות יחזרו לבתים. כולי רק תקווה, אתה יודע, זה אש. אש יכולה להתפשט עוד פעם בכל מקום, ויכולה לתקוף אותנו מכל כיוון. אנחנו ערוכים למצב הזה, ואני רק מקווה שאנחנו, שזה מאחורינו, למרות שקשה לי, קשה לי להאמין שהסיפור הזה נגמר. בהזדמנות זו אני רוצה להשתתף בצער כל המשפחות. אני גם רוצה לאחל החלמה לכל הפצועים. אני שמעתי גם בין היתר שאישה מאוד יקרה לנו, שהיא עובדת בצמוד איתנו, מנהלת מרחב חיפה, מפקדת מרחב חיפה אהובה. אני מאחל לה מכל הלב, בשמי ובשם כל חברי המועצה, החלמה מהירה לכל הפצועים. שוב אני משתתף בצער המשפחות, ואני רוצה לפנות מכאן דרכך לכל אמצעי התקשורת. אנחנו שומעים הרבה דיווחים, מי אשם, מי לא אשם, מאיפה זה התחיל, מאיפה זה לא התחיל. זה מוקדם מאוד לפענח, אסור לנו לפענח, אסור לתת לדברים כאלה לצאת לאוויר סתם בנדמה לי. יש ועדות שחוקרות את הנושא, יש ועדות שעושות את החקרה, ואנשי מקצוע, אני חושב שמהר מאוד יגיעו למסקנה. אבל דבר אחד אני יכול להגיד לך, חסם פה באחריות, מבדיקה, זה המידע הראשוני היה מתחנת המעבר או מתחנת הפסולת, המזבלה בעוספיה. אז בסיבוב שלי יחד עם מנהל איכות הסביבה, יחד עם מנהל האזור שלמה כץ, צילמנו את התחנת מעבר. אין שום דבר שהיה מכיוון תחנת המעבר, זה במרחק של כמה מטרים או לפחות קילומטר מתחנת המעבר. זה פרץ במקומות מסוימים שאנחנו יודעים פחות או יותר מאיפה. אז אני מאוד מבקש, מאוד מבקש לא לפרסם ולא לגרום להרגשה לאומית, אני מתכוון, להרגשה לאומית לא נוחה. ואני גם רוצה להודות, אני קיבלתי הרבה טלפונים, אני וכל חבריי במועצה, מכל הגורמים, מכל אנשים, משכננו בדליה, מאחים, חברים, הרבה מהמגזר היהודי הזדהו, בתי ספר, רשת אור התקשרה אלינו, קציני ים אקו, הרשימה היא ארוכה, הזדהות, וגם אם יש מקום, אם ביקשו שאם אנחנו אמורים לפנות אנשים, מוכנים לארח אותנו בכיף. אז אני מודה לכל עם ישראל על העמידה האצילה הזו לצדנו. אני מקווה שהאסון הזה ייגמר מהר, ואני מאחל לכולם, אבל לכולם, המשך לילה שקט במצב או באסון הכבד והקשה הזה. לא נראה לי כל כך, אבל שיהיה לך לילה טוב. תודה, תודה לך, תודה רבה.